עברתם פעם ליד מגדל מים ואמרתם, מה זה עושה? יש בזה בכלל מים? למה זה כאן? לא, לא, לא. אל תנעל. אנחנו נמצאים במגדל המים של יבנה, שהוא אחד מסמלי העיר. שנים הוא היה מקום מפגש לבני נוער ואפילו להקת שבק סמך שבאים מיבנה, זכירו אותו בשיר. מהמגדל. שבק סמך הלכה על הקטע של ראפרים קשוחים מעיר מוקת סמים ופשע, דבר שפחות מתאים ליבנה. מתברר שמגדלי מים היו פעם ביג דיל. אני לא יודע בכמה יישובים ומועצות אזוריות יש מגדל מים בתור סמל. אין מאגר ארצי לסמלי יישובים. חבל, כי אני חושב שזה יהיה מאוד רווחי. אז מה כל כך מסעיר במגדלי מים? למה זה מעורר גאווה? אני לא חושב שאנשים ממש התגאו בזה, כי אנשים קיבלו את זה כמובן מאליו. זה פרופסור מעוז עזריהו, גיאוגרף תרבותי מאוניברסיטת חיפה, שלא מסכים איתי, וחבל, כי דיברנו לפני, עשינו תחקיר. הסמליות של ההתיישבות היהודית בארץ הייתה על ידי מגדל המים, בלי שאף אחד התכוון, כי זה היה פתרון טכנולוגי בלבד. אהה, אז כן, את הסמליות. מגדלי המים היו התקווה שלנו. אפשר ממש לדמיין את ראשוני הציונים, מסתכלים על המדבר ועל מגדל המים של האדם ואומרים, אולי יהיה בסדר. פתאום זה מזהה לך את ההתיישבות היהודית. אתה מסתכל בנוף, אתה רואה מסגד, אתה רואה צריך של כנסייה. אתה יודע, יישוב מוסלמי, יישוב נוצרי. אתה רואה מגדל מים, אתה יודע שזה יישוב יהודי. בספרים שלימדו את השפה או את האותיות, אות מם זה מגדל מים. יש מגדלי מים שהפכו אפילו לסמלים לאומיים. מגדלי המים של נגבה ויד מרדכי, למשל, עד היום משמשים כמצבות זיכרון, כאלה שני מגדלים שנפגעו במהלך מלחמת העצמאות. אבל רגע, איך בכלל עובד מגדל מים? אנחנו מתייחסים לזה כאל מובן מאליו, אבל זה די קסם שכשאנחנו לוחצים לכפתור, נוצרים מים. כדי שהפלא הזה יקרה, צריך שני דברים. מים ולחץ. והכל בזכות חוק פיזיקלי שכנראה שמעתם את השיר שלו. כלים שלובים. במקרה הכינותי לי מראש הדגמה מכל מיני דברים שמצאתי מתחת למגדל מים. חוק כלים שלובים אומר שכאשר שני כלים מחוברים ומאפשרים מעבר חופשי של נוזל, בזכות הלחץ שמפעיל כוח הגבינה, פני הנוזל ישאף להיות זהה. שוויון. יש משאבה פה שמשתמשת בחשמל ומעלה מים לכאן. מגדל המים מפעיל לחץ על המים שבתוכו, ואז צריך לחשב רק באיזה גובה לבנות אותו כדי שהלחץ יספיק להגיע לכל בתי השכונה. זה מגדל המים כאילו, ומפה המים יוצאים, כי הם שואפים להיות באותו ה... לא, לא, לא. לא, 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 לא. בלי שימוש בחשמל. היום אנחנו משתמשים בטכנולוגיות אחרות כדי לשמור על לחץ מים, ואנשים לא כל כך יודעים מה לעשות עם כל המגדלים שיש בכל מקום, חלקם ממש היסטוריים, כמו המגדל ביבנה. עם סיום בנייתו, פרנסי העיר חשבו להפוך אותו למסעדה מסתובבת. הרצפה מסתובבת, זה לא שכל המגדל מסתובב לצורך העניין, זה נמצא במקום גבוה, צופה 360 מעלות, אין פה מה שיסתיר מסביב, אז בוא נבנה מסעדה. ראש העיר, כן, באירופה, במסעדה מסתובבת, אז הוא רצה שהיא מסתובבת. זה דוד שטרית, מהנדס העיר דאז. לצערנו היוזמה להקים מסעדה על המגדל נפלה. האגדה מספרת שאסור לשבת על המגדל כי הוא צופה אל אתר ביטחוני שאין לומר את שמו. כל כך סודי שזה לא כתוב פה בערבית בשלט. זה שמועה, זה אגדה. מה שאפשר לראות משם רואים היום בגוגל הרבה יותר טוב. סך הכל נוף מרהיב. מצער שעסקי המסעדות לא הצליחו להמריא. כנראה לא היה מספיק אטרקטיבי מבחינה כלכלית, אבל הפוטנציאל עדיין קיים. אני עוד מאמין שיש שם מסעדה או תצפית או משהו דומה. אבל למיזם יש חשיבות היסטורית אחרת. המגדל הזה הוא לא רק מיזם קולינרי כושל, הוא גם המקום בו החלה הטלוויזיה בכבלים. צריך להסביר. באמצע שנות ה-80 שהוקם המגדל, היה כאן עדיין רק ערוץ אחד. מה, בשנות ה-80? אבל זה יחסית מאוחר, לא היה עוד ערוצים. לא, היה רק ערוץ אחד. לקלוט אותו אפשר היה רק עם אנטנה, וזה לא תמיד עבד, והיה שלג. המדינה אמרה, טלוויזיה זה רכוש פרטי, אני לא מקימה תשתיות. חוץ מבקיבוצים שהיו קואופרטיב, ולכן הרשו להם להקים אנטנה אחת גדולה לכל תושבי הקיבוץ. ודווקא ביבנה מכל המקומות הוחלט, בניגוד לחוק, להקים אנטנה טלוויזיה מרכזית. מגדל שימש אנטנה שכונתית מרכזית. הצבנו למעלה אנטנה, כולל צלחות לוויין. כל הבתים מחוברים באמצעות קבלים בצנרת תת-קרקעית, בלי שום אנטנה על הגג. זאת אומרת, חוק הכבלים התחיל ביבנה. למה לא עשו את זה קודם? הצטרפו אליי לסיור קצר בהיסטוריה.
אחרי שהערוץ הראשון התחיל לשדר, ספציפית דווקא באזור נתניה, לא הייתה קליטה בגלל חפיפה בין המשדרים של חיפה ותל אביב. ולכן החלה לפעול שם בצורה לא חוקית, חברת הכבלים הראשונה של ישראל, כף חד, שאפילו הציעה חבילות של ערוצים זרים. עוד משקיעים רצו להתחיל לשדר בכנסת, הקימו ועדה להחליט איך בונים תשתית לטלוויזיה. פרסמו מסקנות, החל מכרז, אלא שאז שר החינוך התנגד לטלוויזיה בכבלים, ואז החליטו שמקימים עוד ועדה שפרסמו עוד מסקנות, שאחריהם שר המשפטים התנגד בגלל החשש לעידוד שיחה פרטית ולחצים אינפלציוניים, והכל היה תקוע. ביבנה החליטו לעשות מה שתמיד עושים, לקבוע עובדות בשטח, חומה ומגדל טלוויזיה. זאת אומרת שאם לא היה המגדל הזה, אולי לא היו קמות בכלל חברות לשידורי כבלים בארץ. אוהבים מגדלי מים? שכחתי איזה מגדל מים עסיסי? אמרתי משהו לא נכון? ספרו לנו בתגובות.